אני מבינה שהסקרים, כמה שהם מחמיאים, הם פשוט שמים לי משקולת על הגב של אחריות בלתי נתפסת כלפי אותה תקווה שאנשים רואים בי כמי שיכולה באמת להביא אותה לפועל. עכשיו, זה תוצאה של 9 שנים, כמעט עשור שלם, שאני נמצאת בתוך המערכת הפוליטית. אני מקווה מאוד שהתוצאות של הבחירות הבאות יהיו כאלו שיאפשרו לי להיות בעמדה שבה אני אוכל להשפיע הכי הרבה לטובה למען הציבור. כלומר... טוב, אתמול סקר של חברת החדשות מציב את אורלי לוי עם 8 מנדטים, כנראה היא תהיה ראש ממשלה או משהו כזה, כי אם העם כל כך חכם ויודע ומבין... מה, רגע, עכשיו העם לא חכם? לא, העם חכם. הראל, אדוני, תתמודד. אני מתמודד, אני רק שואל. תתמודד, אל תירד על העם, אני מבקש לך. אם העם אומר שרוצה לבחור בה... גם העם מצביע לליכוד. אז בוא נחשוב למה. בכלל, העם צריך להצביע לבגץ. ואני שואל את עצמי, אוקיי, 8 מנדטים. עכשיו יש פה את השאלה הפוליטית, האם טוב כל כך להתחיל מנקודה כל כך גבוהה ולהגיע לבחירות? זה לדעתי בחינה, יגיד כל יועץ קמפיינים, רע מאוד, כי אתה... לא, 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 זה שאלה קריטית, שאלה קריטית. אבל השאלה האחרת היא, מי יהיו ברשימה? האם היא ימין או שמאל? ומה לעזאזל אורלי לוי עשתה ב9 שנים האחרונות שכאילו מביא לה 8 מנדטים? ספר לנו, רני, מה היא עשתה? תשמעו, חבר'ה, קודם כל, רק שתדעו לכם, היא נבחרה על ידי החברי כנסת לחברת הכנסת הטובה ביותר בכנסת ב4 שנים מתוך השנים שיושבת בפרלמנט. דבר שני, צריך לקחת בחשבון, מי שמכיר חקיקה, אתה לא מחוקק כשאתה לא שר. זה מאוד קשה, מתוך הקואליציה. אתה עובד הרבה על חקיקות והיא עבדה הרבה על חקיקות. מה האג'נדה שלך? תכף את זה, היא רוצה להגיד 100% משכנתה, 90% משכנתה. 90% משכנתה. מפחיד אותי שאני שואל, כי זה גם מה שהרג את הסאב-פריים. לא, זה לא מה שהרג את הסאב-פריים. גם הרג את הסאב-פריים. לא, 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 מה שהרג את הסאב-פריים, זה, טוב, לא נכנס לזה. אבל אין ספק שזה... אורלי עבדה על חזקת הילדים, אורלי עבדה על הוצאת ילדים מהבית, אורלי עבדה על תשלומים למשפחות עניות. לא מצביעים לה בגלל זה. מצביעים לה כי נראה כדי הפעיה. אני חושב, אני אסביר למה מצביעים לה. אני חושב שגם יש לה תדמית נקייה, ואני כתבתי את זה, הציבור מחפש משהו חדש. כבר הרבה שנים. הצביעו לבן גביר. אז אני אגיד לכם מה. אורלי לוי אבוקסיס היא קונספט. היא הבטחה עם שחר. שימו לב למי שכרגע בסקרים מצביעים לה. הם נלקחים החל מהבית היהודי ועד מרץ. כמו גמלאים. בדיוק. זאת אומרת, היא מתפקדת עכשיו על בסיס כחלון דאז או לפיד דאז. ההבטחה החדשה של פוליטיקה נגיעה. כי אני שונא את הפוליטיקה של פעם. זה בדיוק. זה נגד מה שמוכר ובעד משהו חדש. תחושתי המושכלת היא שככל שנתקרב לבחירות ככה המנדטים שלה ירדו וישלו, ואם היא תקבל את המנדטים האלה, סביר להניח שהיא תאכזב בדיוק כמו שככה הוא נקבל. אני רוצה להציע הסבר אחר. אני חושב שאורלי לוי היא כחלון משופר. אני חושב שאנשים שומעים שמדינת ישראל היא מאוד חזקה, ויש לה המון כסף, המון יתרות, ואומרים, אין עכשיו באמת פה בעיות של ימין ושמאל. סך הכל אנחנו יושבים לבטח עם האיומים הגדולים שכמובן קיימים, והרבה אנשים, אני שומע שאומרים לי, איפה אני פה? אני רוצה לקבל דברים. אוקיי. ואורלי לוי תביא לדברים. אני רוצה לאמר, אורלי לוי לא תהיה בכנסת הבאה, אורלי לוי אין לה את 8 מנדטים האלה. אז מה זה? ואני מוזר, לא יודע, תמיד מוזר בעיניי דבר אחד. למה אני מעולם לא קיבלתי טלפון מחברת סקרים שאומרים לי, בן גביר, במי אתה בוחר? תן לי לענות. איך יכול, מי? איזה משפחות הם שואלים? אתה קצת חשוד. את מי הם שואלים? ברחביה? תן לי משפט. ברמת אביב, אתה חשוד בעדות. אני חייב לציין שזה טיעון פנטסטי. אתה תמיד תעבור בבחירות. לכן כשאתה אומר שאם לא תעבור, אני אומר, היא עוברת. לא, אבל דרך אגב, הטיעון שלי איתמר הוא פנטסטי.